כן, נראה לי כדאי. טוב, אז שלום לכולם, מועדים לשגרה, אני כל כך שמחה ומורגשת לראות אתכן. אז ככה קצת דיברנו ושאלנו כל אחת מה היא עושה היום, כי באמת הרבה זמן לא התראינו. אז אנחנו עכשיו, אנחנו לגמרי בלימוד ביחד, אם יש למישהי שאלה אז לגמרי תשאל. ומישהי ששומעת את ההקלטה, אז אם יש לך שאלה, שאלי בפרטי בשמחה. אמ, אז אנחנו בתחילת השגרה של תשפ"ה, מועדים לשגרה. וברוך השם אנחנו מתחילות אותה עם הרבה עוצמה. אני חייבת להגיד שיש פה משהו סמלי. פעם קודמת, בגלל שהאיראנים תקפו אותנו, השיעור שלנו בוטל, והיום אנחנו באות בעוצמה יהודית, תקפנו אתכם בחזרה, ואנחנו מתחילים את השגרה עם מלא מלא גבורה ועוצמה של עם ישראל. אז ממש, באמת, אני ממש מרגישה את הסמליות כאן. אז אני מאוד מתרגשת לדבר לראשונה אחרי המאורע האישי של ביטול האירוסין. והערב אני אדבר קצת קצת באופן אישי, אני אשים ככה דברים על השולחן, וגם ובעיקר נדבר תובנות לחיים, ככה נתחבר לעץ החיים, למענך אלוקים חיים. וקודם כל חשוב לי, אני אגיד ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כהנה עלינו, ומעשה ידינו כהנה. אז קודם כל חשוב לי להגיד שמאת השם הייתה זאת היא נפלאת בעינינו, וברוך השם אני מאוד מאוד שלמה עם ההחלטה, וזה טוב, ויש המון דברים טובים שיצאו מזה. ועוד נקודה, שהרבה פעמים תרחיש כזה של שבר, באופן כללי שבר מבהיל, מפחיד אנשים, כן? וזה גורם לפחד לסובבים ולמי ששומע. אז אולי למישהי מכן, כן, גם ביטול האירוסין, גם זה שאני בת 26, אולי מישהי מכן ככה, זה מלחיץ אותה, מפחיד, אני אומרת את זה בשיא הכנות, כאילו גם אני הייתי שם. אז אני אומרת כאילו, אני אומרת לכם באמת מכל הלב, שאין ממה לפחד ושום דבר לא מדבק, וכל אחד ואחת עם המסלול חיים שלה ועם הניסיונות שהיא עוברת, עם הדברים הטובים שהיא עוברת, ואני לגמרי פותחת את זה ואני אומרת את זה באהבה, כי אני יודעת שזה יכול ללכת. ותדעו שהכל מדויק. ומכאן אני מתחילה את הסיפור שלנו הערב העיקרי. והמסר העיקרי ממני אל הלב של כל אחת מכן בשיחה הזאת, זה שהכל כל מדויק. אני לא יודעת איפה אני תופסת אתכם בחיים, כל אחת סיפרה מה היא עושה בחיים, מה את עושה זה דבר נפלא וטוב, אבל בסופו של דבר זה החיצוני, כי כל אחת יש לה את החיים שלה, ואת הלב שלה, ואת הדברים שהיא עוברת. אז באמת, כל מה שקורה לנו בחיים, לכל אחת מאיתנו, הכל מדויק לפרטי פרטים ומחושב. שנייה, קר לי, אני אסבר את השעון דקה. ואנחנו בתחילת שגרת תשפ"ה, ואני חושבת שהמסר הזה מאגד בתוכו את כל השנה שהייתה לנו כעם, את הדברים הטובים ואת החסדים ואת רגעי האור שהיה לנו, כן, בשנה שעברה, ולהבדיל גם את רגעי החושך והאימה, וגם זה נותן אור לשנה הבאה, לשנה שאנחנו עכשיו בה, בעזרת השם. וזה הציווי, אני חושבת שאחרי שנה שעברה הציווי הוא להתחיל את השגרה של השנה הזאת בידיעה שהכל מדויק. וכמובן גם באופן הפרטי, לכל אחת מאיתנו יש רגעי טוב, אור, הצלחה, שפע ורגעי ניסיונות. ואין אדם בעולם ללא ניסיונות, בין אם זה בגלוי, בין אם זה נסתר מעיניי, כדאי לדעת את זה כי זה מחזק. גם אדם שנראה מאוד מצליח ומאוד, אפילו בקטע טוב, כן? אז יש לו את הקשיים שלו. יכול להיות קושי בכל מיני תחומים, אישי, משפחתי, לימודי, לכל אחד מאיתנו. ואני אתן דוגמאות ככה
קשורות לחייכם, נגיד מי שמתחילה שירות והכל נראה זוהר, ופתאום היא לא מסתדרת עם הבת שהיא איתה בחדר, וזה מאוד מעיד, אוקיי? זה מאוד, עכשיו כאילו מה את עושה? אני עושה שירות, אבל כאילו ביום יום יש לה את ההתמודדות הזאת שבכלל לא קשורה לשירות, והיא חובה אותה. או שפתאום מי שאחראית עליי בשירות מאוד קשוחה היא, או שנתקדם בכל מיני סיטואציות כאלה ואחרות שבעצם הם חלק מהשגרה שלנו, לא מהשגרה, חלק מהחיים, וצריך לדעת שהכל מדויק, כל רגע ורגע, הכל בסדר האלוקי. ומתוך זה לראות את נקודת האור שיש בקושי הזה. אוקיי, אז הבנו שהכל מדויק. מה, כאילו, איך מתחברים למסר הזה? כאילו, זה לא עוזר, בסדר? כאילו, אני יודעת את זה, אחלה וי. מה עושים? איך חיים עם זה? איך מתחברים לזה? אז אם נסתכל, אנחנו נראה שיש שני ממדים בסיפור שלנו וכיחידים. יש ממד רוחני ויש ממד ארצי. זה גם מאוד קשור לפרשת השבוע שקראנו, פרשת בראשית שמתחילה לנו את השנה, שזה בריאת שמיים וארץ. כן, יש ממד ארצי, יש ממד שמימי רוחני, שהוא מעל ההשגה שלנו, ויש ממד ארצי. בממד הרוחני אנחנו מתבקשות להתחבר אל חוסר הידיעה, אל הקטנות שלנו, אל המקום שבו אנחנו הולכות לאיבוד, ואנוכי עפר ואפר. ובמקביל, בממד הארצי, אנחנו צריכות לפעול ולהוציא לפועל את הכוחות שלנו, ולחבר את הנצח ואת הרוחניות לגשמים, לדברים הטכניים של היום יום, שזה בשבילי נברא העולם. אז יש לנו באנוכי עפר ואפר, שזה עניינים רוחניים, דברים שאנחנו באמת לא מבינים, ויש לנו, לא מבינות, ויש את בשבילי נברא העולם, שזה הדברים שבאמת אנחנו צריכות לחיות את העולם ולחבר את הדברים לארץ. ובכוונה אמרתי קודם אנוכי עפר ואפר ואז בשבילי נברא העולם, כי יש לזה משמעות חזקה. האם אני קודם מחוברת לארץ או קודם מחוברת לשמיים? מה נקודת מוצא שלי? והחיבור הזה בין שני הממדים האלה מאפשר לנו להיות באיזון, להיות באמונה והבנה של הקטנות שלנו, של החוסר שלנו, ומתוך זה לפעול בגודל עצום, בעשייה, בצמיחה, להוציא את הכישרונות של הפועל ולהביא את החיים, כן? ועל זה עכשיו אנחנו נדבר, על העניין הזה של החיבור של שני הממדים האלה, ואני מזכירה שהכל כדי להבין איך מתחברים לזה שהכל מדויק, ואיך חיים את זה בפועל. אז מתוך הראייה הזאת, ההסתכלות הזאת של שני הממדים האלה, אז תראו, אנחנו מדהים, כן, יש לנו עוצמות, וברוך השם רוב עם ישראל בארץ ישראל, ומלא יישובים חדשים, ומלא משפחות קמות בעם ישראל, ורפואה מפותחת, כלכלה משגשגת, צבא חזק, כן, מלא ישיבות ומדרשות, והרבה חוזרים בתשובה מאהבה, ומלא חסד, ואנחנו באמת באחת התקופות הטובות מאוד בהיסטוריה של העם היהודי. וכן, יש גם דברים שחסרים באומה שלנו, בארץ שלנו, אנו עפר ואפר. כן, אז זאת פעם יש פה את הממד שבשבילי נברא העולם של הדברים המדהימים שיש לנו. ואנו עפר ואפר, יש לנו עדיין דברים שחסרים, ברוח ובחומר, כן, אבל יש לנו עדיין דברים שחסרים. ובאמת האיזון הזה מאפשר את היכולת לקבל יותר את החוסר, לגשת אל החוסר ולהתבונן בו במבט אחר. זה קשה מאוד, אבל לקבל קצת יותר, כן, אמנם בפחד, אבל ביותר גבורה, ביותר אומץ, אמונה וביטחון, כשאני ניגשת לחיים של האומה, של היחיד,
מתוך ההסתכלות הזאת של אנוכי עפר ואפר, בשבילי נברא העולם, אז יש פה איזשהו עניין שבאמת, כשאני ניגשת מתוך העפר והאפר, שאני מבינה שבעצם אנחנו, אוקיי, אני לא מבינה, כי יש פה דברים שאני לא מבינה, אז האיזון הזה בין שניהם הוא שיוצר בסופו של דבר את האומץ הזה, את הגבורה הזאת. לבוא ולהסתכל על אירועי מלחמת חרבות ברזל, לעניות דעתי, מחייב אותנו להיות באיזון הזה. להבין שאנחנו עם מדהים, כן, מלא גבורה והכל, ואיך דבר כזה קרה. כן, איך דבר כזה קרה. אין נחמה. נכון, כאילו אפשר להגיד אין נחמה, זה בסדר. וגם צריך להבין ולדעת שאנחנו עפר ואפר, וזה האיזון הזה. כן, כי אם אנחנו נבוא ונסתכל מה, אנחנו עם כזה חזק, וממשלה כזאת חזקה, וזה, ואיך דבר כזה קרה, כאילו, זה לא עוזר. כן, בסופו של דבר, תכלס אין נחמה. אז מה באמת, כן, לעניות דעתי, מה באמת הנקודה הזאת שאנחנו יכולות לבוא ולהסתכל, זה מהנקודה של אנוכי עפר ואפר. יש כאן, וואלה, יש כאן מי שמנהל כאן את העולם. וכולנו כעם שמדמם ופצוע, אנחנו נוחם בבניין ירושלים. מה זה בניין ירושלים? זה בעצם החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא, זה מה שמחזיק אותנו. החיבור אל הנצח, אל התורה, אל שרשרת הדורות, אבות ואימהות קדושים שמלמדים אותנו שיש מי שמנהל את העולם. ואגב, לפי מה שאני יודעת, מי שאמר את המשפט בשביל נברא העולם, ואנוכי עפר ואפר, זה אברהם אבינו. אני לא יודעת אם זה מופיע ממש בתורה או בספר יצירה, אני לא יודעת, אבל זה משפט שהוא אמר. ספר יצירה זה, לדעת החז"ל, זה בעצם ספר שאברהם אבינו כתב. ובאמת בממד האישי, יש לכל אחת מאיתנו כל כך הרבה טוב וחסד, ואור ענק, וכישרונות, ועוצמות, שזה היה בשביל נברא העולם, כן? וגם ניסיונות, וקשיים, וחוסר. ואז כשיודעים את זה, אז כשיש ניסיון, המבט הוא אחר ומקל. כשיודעים את זה, הכוונה כשמתחברים באמת לשני הממדים האלה. כשמתחברים גם לבשביל נברא העולם, לעוצמות שלי, לחוזק שלי, וגם אנוכי עפר ואפר, המקום הזה שאנחנו יכולות לאיבוד. אז אפשר לחיות במבט מאוזן. וכשקורים דברים נוראים, אז פתאום מאבדים הכל, כן? הכל רע בעם ישראל, כן? תקופה נוראית, מה שחווינו השנה באמת, זה אי אפשר אחרת להגיד את זה. ואז כאילו כשקורה דבר כזה, אז פתאום לא, הכל זה, כשבאמת זה לא נכון, כן? ואנחנו, ברוך השם, כן, מפתיע לשמוע, אנחנו באחת התקופות הטובות של העם מבחינה היסטורית. אם תסתכלו ברצף ההיסטוריה של עם ישראל, אנחנו באחת התקופות הטובות. וזה הכל יחד. יש את הקושי, ברור, אבל חשוב לא לאבד את האיזון לשום צד, כי זה נותן לנו את החיים. כן, לא להגיד בשביל נברא העולם, יש לנו עוצמות, איך דבר כזה קרה, ויום, וזה. מצד שני, לא להגיד גם, אנחנו כלום, ואין לנו כלום, זה לא נכון. צריך לחיות את האיזון הזה, ולחיות את ההבנה הזאת, וזה מה שנותן את האומץ להידבק בטוב, להידבק בנצח. ואני באמת ממליצה לכל אחת מכן, לקראת השגרה החדשה, לכתוב את כל האור שהיה בעם שלנו שנה שעברה, ובחגים שעברו עלינו, גם לכל אחת מכן, כן, גם כעם וגם לכל אחת מכן באופן אישי, כדי לשמור על האיזון הזה בתוך הכאוס. כן, כי כשיש פתאום, אז הכל גם בקיסריה, אז אנחנו פשוט כאילו אומרות, אוקיי, כאילו, זהו, אין, הלך הכל. אבל זה לא באמת נכון, אנחנו צריכות לדעת להיות ולחיות באיזון הזה, ולדעת להיות בו. וככה אנחנו בעצם מתחברות למסר שהכל מדויק, ומזה אנחנו התחלנו, כן? מחברים שמיים וארץ. וזה תפקידנו בעולם, לתקן עולם המלכות שדי. כן, לתקן עולם המלכות השם, זה בעצם, לתקן את עולם המלכות השם, זה בעצם לחבר פה שני ממדים.
אז רגע לפני שאני ממשיכה, יש למישהי משהו להגיד, לשאול? הכל סבבה? טוב. אז אוקיי, אז באורות התשובה, הרב קוק מדבר על האיזון הזה בפסקה מהממת. אני רגע אשלח לכם אותה בוואטסאפ. אז שלחתי לכם בוואטסאפ פסקה מהממת של הרב קוק. אמ, ועדיין רואים אותי שאני ככה? כן, כן. אוקיי, אז הרב קוק פה, זה פסקה באורות התשובה, והרב קוק מדבר פה על האיזון הזה בפסקה מהממת. יש פה דברים מאוד גבוהים שאנחנו לא נדבר עליהם כרגע, אבל נדבר על חלק, אוקיי? מוסר האישיות העולמית. תפתחו את זה בוואטסאפ, בסדר? מי שיכולה. האישיות העולמית הכללית בעלת מוסר, בעלת רצון ובחירה, והרע העולמי הוא תולדה מירידתה המוסרית. כשם שהרע האישי הוא תולדה מהירידה המוסרית של היחיד, והרע החברותי מהירידה המוסרית של החברה. אני רגע מדלגת פה. אוקיי. אני מדלגת, תסתכלו איפה שכתוב קטרוג הלבנה, אוקיי? זה כמה שורות אחרי זה. קטרוג הלבנה, חטא הארץ, הינם סיבות קודמות לחטא האדם, והאדם הוא ענף שכוחו גדול גם על שורשו. הולכים הדברים וחוזרים, ויתקן האדם את חטאו, והארץ תענה לעומתו, את חטאה תתקן גם. הלבנה תצא מקטרוגה ותתמלא פגימתה, ולא יהיה בה שום מיעוט. כל ההפרעות שבפמליה שמעלה יסודרו, באופן שהטוב רק הוא ינצח. אני רגע עולה למעלה, סליחה, אני פספסתי משפט שהוא למעלה יותר, תסתכלו רגע למעלה, בשורה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אוקיי, תסתכלו בשורה שביעית מלמעלה. בסדר, מצאתם? אתם מוצאות את זה? אוקיי. אז אני קוראת בשורה שביעית מלמעלה. אין לנו כל רשות לקטוע את הצורה המתגלה לפנינו בחיים היחידים והציבוריים. לומר שאין להם שורשים במרחבי החיים כולם. אז בואו רגע נדבר על זה, על מה שהרב קוק כותב כאן. אנחנו צריכות לדעת, אנחנו לא נדבר פה על הכל, זה דברים גבוהים, אנחנו נדבר על חלק. אנחנו צריכות לדעת שבשבילנו נברא העולם. הרב קוק מסביר את השפעת מעשה האדם הפרטי על כל המציאות. הוא בעצם אומר, אנחנו כל כך חשובות. כל פעולה שאני עושה, כל מחשבה משפיעה המון על העולמות העליונים, על הטוב או לרע חלילה. והיא יוצרת אדוות גם כאן בעולם הזה. יש את אפקט הפרפר, מי ששמע על זה, זה מחקר שבעצם מצא שתנועה קטנה של פרפר משפיע על זה, וזה משפיע על זה, וזה משפיע על זה, וזה משפיע על זה, וזה משפיע על זה, עד שזה בעצם ממש משפיע על כל העולם. ואין לנו רשות להתנהג
כאילו אין לך רשות, כן, אומר הרב קוק, לאדם, אין לך רשות, הנה כאילו אתה בודד, אתה צריך לדעת שכל מעשה שלך משפיע מאוד, שזה בשבילי נברא העולם. והידיעה הזאת מחברת אותנו גם לאנוכי עפר ואפר, כי כן, להבנה שמקלה, והיא יוצרת את האיזון, שכשאת רואה את עצמך, שאת חלק מהעולם כולו, אז יותר קל לך לשפוט את עצמך ואת הניסיונות שעוברים עליי. כן, לדוגמה, יש בעיה כללית בדור שלנו, של מחשבות עוטבות, מחשבות טמאות, שליליות, פחדים. הרבה מדברים בדור שלנו על טהרת הלב. וזה משהו שהוא של הכלל. אז אני מבינה שיש כאן עניין רוחני גדול, של תיקון. כמובן שמצופה שיעמדו בניסיונות והמחשבות יהיו נקיות וכולי מכולנו, אבל זה נותן מבט אחר לגמרי, אוקיי? האיזון הזה גם משתקף, אומר הרב קוק, כן, בחטא אדם הראשון, שבגללו נגרמו, זה גם קשור לפרשה שלנו, שבגללו נגרמו כל האיסורים והניסיונות שיש בעולם, וממנו אנחנו גם לומדים את האיזון הזה שאנחנו צריכות אותו, שאיתו אנחנו צריכים להגיע אל הניסיון. אז בואו ניכנס רגע לחטא אדם הראשון. למה אדם הראשון חוטא? בגלל אשתו. אוקיי, האישה מפתה, יפה. ומי מפתה את האישה? נחש. הנחש. יפה. מה הנחש אומר לה? אם תאכלו מעץ הדעת, מה יקרה? מה? תתפכחו, תהיו לא תמותו. אלוקים. כן, לא תמותו, תהיו כאילו כמו אלוקים. יפה, וייתם כאלוקים. הרי הם נבראו בצלם אלוקים. אז מה ההבדל? מה ההבדל בין להיות בצלם אלוקים לבין וייתם כאלוקים? ידי תברה? אוקיי, בואו רגע תגידו לי מה זה צלם? מה זה להיות בצלם של מישהו? כמו? אוקיי, יפה, זאת אומרת צלם מלשון צל, שיקוף של השם. כלומר, אתה קיים ויש לך יכולת לפעול, מתוך שאתה נתון לאדונות של מישהו. זה נקרא להיות בצלם, להיות בצל, אוקיי? כלומר, שילוב ואיזון של בשבילי נברא העולם, אתה קיים, אתה יכול לפעול, ואנוכי עפר ואפר. אתה נתון תחת אדונות של מישהו. את השיקוף של הנהגתו בעולם, שיש שיקוף של מישהו, באופן כללי, כן? והנחש מוציא את האדם מהאיזון. אתם יודעים מה יקרה לכם אם תאכלו מהעץ הזה? אתם תהיו אדונים לעצמכם. כן? זה שורש חטא אדם הראשון. וזה בעצם שורש כל החטאים והרע בעולם. זה גם השורש של עמלק. כן, הוא בא לעם ישראל ומוריד לו את הכוח, הוא בעצם אומר לו, אתה כלום. הוא גם מוציא מאיזון. כן, עמלק אומר, מי הם בכלל? כן? הוא גם מוציא מהאיזון. הופך אותנו והוא גורם לנו, כן, הוא גורם לנו, עמלק גורם לנו בעצם לשאול את עצמנו, היש השם בקרבנו עם עין? כן, זאת אומרת, הוא ממש מוציא אותנו לגמרי מהאיזון. לא סתם רבי נחמן אומר, כשאדם יודע שכל מאורותיו הם לטובתו, זו הבחינה היא מעין עולם הבא. גן עדן, העולם שלפני החטא. כשאנחנו חיים בתודעה שכל מאורע שקורה לנו, הכל מדויק ולטובתנו, זה העולם שלפני החטא. זוהי שמחה אמיתית. מאוד קשה לנו לבצע את זה, כי אנחנו חיים במציאות חסרה, אבל כשאדם נמצא בתודעה הזאת של האיזון הנכון הזה, הוא חי חיים מלאים ואמיתיים ומחוברים לשורש, למלכו של עולם. והרב קוק בדברים שלו, אם קראנו, שהוא מזכיר גם את המדרש של הלבנה, בטח כולכם מכירות, המדרש של הלבנה, מה היא אומרת לחמה? נגידו לי, זה גם מוזכר בפרשה, שני המאורות, מה הלבנה אומרת לחמה? אי אפשר שתי מלאכים על כתר אחד. יפה. אפשר גם וגם.
כאילו אחותי, זה או אני או את, אבל בעומק מתבונן על זה. ברגע שגם את, הלבנה, וגם השמש מאירות מתוך שמשקפות את הרצון האלוקי, אז אין בעיה שתהיו שניים, אין סתירה, אבל הלבנה רוצה להיות הבוס, וזה החטא שלה, זה חטא הלבנה. הלבנה אומרת, תקשיב, אפשר ששתינו נהיה בוסיות, אבל נשמה, את לא הבוס, אוקיי? ומתוך זה התקטנה הלבנה. אני חושבת שעכשיו זה עולה לי שבעצם ההתקטנות שלה, זה המקום של, של אנוכי עפר ואפר, זה בעצם החזיר אותה, ותיקן אותה, כן? זה החזיר אותה לאיזון שלה, להבין שהיא קטנה. והרצון לשלוט, לא להיות תחת ההנהגה האלוקית, זה שורש החטא. אני חושבת שגם העניין של הלבנה, לא סתם אנחנו נשים, נכון, אנחנו קשורות בעצם ללבנה, כן, גם ההתחדשות, העניין של ההתחדשות כל הזמן, כל חודש, וגם אני חושבת שאנחנו יכולות ללמוד את זה עוד יותר על עצמנו, שגם יש את ההתחדשות, כן, שיש כל חודש, אנחנו מתחדשות, וגם באמת המקום הזה, שיש משהו בעבודה של האישה, שמעתי את זה ממרים קליין, מי שמכירה אותה, העבודה של האישה זה המקום הזה של כאילו להרפות ולתת למציאות להגיע אליי. זה המקום של האישה, של כאילו, זה המקום שלנו, פשוט כאילו, אני חושבת שזה גם התיקון בסופו של דבר של, כן, של הלבנה. זה קשור גם בנו, אנשים, שזה מקום של פשוט כאילו להשתחרר, וכן, המקום של המקום השני, של הגבר, כן, זה המקום של השמש, זה המקום כאילו של לצאת החוצה, של להתאמץ על זה, של להיות בגבורה וזה, ונשים זה לא המקום שלנו של להתאמץ על משהו, נכון? המקום של האישה זה כאילו, זה להיות בבית, להיות זה, כאילו יותר משהו רע. זה המקום הזה של להרפות ולתת לדברים שיגיעו אליי. ואני חושבת שזה התיקון של הלבנה, כי אמרנו שהלבנה רוצה להיות הבוס, וזה החטא שלה, נכון? אז בעצם התיקון של זה, זה בעצם להרפות. וכאילו לא לרצות להיות הבוס. כאילו, ברור שיש לנו עוצמות ויש לנו אור ויש לנו הכל, כן? אבל לעשות את כל זה מתוך המקום של אישה, כאילו רגע להיות בשחרור. וככל שאדם יתקן בעצמו את השורש שלה לצאת מהאיזון ולרצות להיות שולט, כי הרי אדם נברא, כן? והוא חושב בטובתו, הוא עושה בטובתו, אז ככל שאדם יותר יתקן בעצמו את השורש הזה של לרצות להיות שולט, אז ככה, כן, אז הוא יהיה יותר באיזון, כן, של אנוכי עפר ואפר, ואז כל העולם, כל ההוויה העולמית תתקן, כן, ככל שכל אחת מאיתנו תהיה בהבנה הזאת שבשבילי נברא העולם, כי ברור, בן אדם הוא נברא, הוא חושב לטובתו, הוא חושב מה יהיה לי טוב, נכון? והאיזון של זה אנוכי עפר ואפר, והשילוב של זה בעצם ככה ההוויה תתקן, וההוויה כולה תתקן, כי זה בעצם שורש החטא של חטא אדם הראשון. ובאמת האדם צריך לדעת שזה שהוא מופיע את הרצון האלוקי, זה טוב, וזה הטוב. לא כל דבר אנחנו מבינים איך זה מסתדר ואיך זה לטובה, אבל הרצון האלוקי הוא טוב. ובעצם אנחנו יכולים לתקן את שורש המציאות ואפילו גם את הניסיון אולי, כן, את הניסיון שאנחנו עוברות, שכל אחת מאיתנו עוברת, אנחנו יכולות לתקן כן, לתקן, להביא אותו לתיקון, על ידי בעצם ההסתכלות הזאת, והכל תלוי במבט שלה, בלב שלה. ורבי נחמן אומר, כן, הכל תלוי במבט, בלב. איך אני מקבלת את הדברים בלב שלי? רבי נחמן אומר, וכל דבר יש לו לב. וזה מופיע, מי שמכירה, במעשה בשבעה קבצנים, שבעת הבצר,
שאחד מהקבצנים, אם אני לא טועה, זה, אני חושבת מי שהוא דם, נראה לי, שאין לו ידיים, אבל אני לא סגורה על זה, שהוא אומר, יש שם סיפור, זה כאילו סיפור בתוך סיפור. אז יש ישיבת הקבצנים, ובאחד מהסיפורים שם כתוב, מסופר על מעיין ולב, שבעצם מאוד כן, רוצים להגיע אחד, כן, וכתוב שם, בכל דבר יש לו לב. ההבנה העמוקה שלכל דבר בעולם יש לב, והבנה עמוקה שכל דבר עובד באופן מדויק, בלתי אמצעי. אני רוצה רגע לקרוא לכם את ההתחלה של הסיפור הזה. רבי נחמן הוא אחד מהדמויות שהדור שלנו מאוד מחובר אליו. כל אחת, אין אחת פה שמאזינה ואיתנו בשיעור שלא מחוברת לרבי נחמן בדרך כזו או אחרת. גם אם מי שתגיד לי, אבל הנה, אני לא יכולה ארגון רשע, לא מסתדר לי, אוקיי, את מחוברת אליו, לא להתכחש, אין מה לעשות. רבי נחמן פוגש את כל אחת מאיתנו, אני חושבת בדור הזה, פעם אני חושבת שזה היה, אני חושבת שזה יתעצם עוד יותר בדור שלנו, החיבור לרבי נחמן. ולמה? יש מישהי רעיון? למה? בגלל הקטע של השמחה. מהמם, מהמם. אוקיי, אז אם אתם יודעות וקראתן, רבי נחמן הוא עבר המון ניסיון בחייו, היו לו חיים לא פשוטים, אישה שלו נפטרה ממחלה, והבנות שלו, וכאילו, באמת חיים לא פשוטים. לא היה כזה רבי מסודר, שהיו לו את הסיבות לשמוח, ואני חושבת שהוא הרבי של השמחה, אותם רבי טל, הוא הרבי של השמחה. אני חושבת שאין עוד רבי מהדורות האחרונים שמדבר על שמחה כמו שהוא מדבר. זה העבודה שלו, פשוט זה העבודה שלו, זה משהו, זה עיקר חייו, אני חושבת. ואנחנו מחוברות אליו מאוד, כי בדור שלנו אנחנו מאוד מאוד, מאוד מחפשים, מאוד מחפשות את השמחה בעקבות דמשיחא, כן, כאילו, במקומות האלה של וואו, כאילו. אני חושבת גם טוב, תכף אנחנו נדבר על זה. אז אני רוצה עכשיו להקריא קטע, זה מאוד קליל, אז אני מאמינה שאתם תוכלו פשוט להקשיב, גם בלי לראות את זה. מתוך מה שפותח את סיפור שבעת הקבצנים של רבי נחמן. אוקיי, אז אני מקריאה. כך כותב רבי נחמן. אספר לכם איך היו שמחים. מעשה. פעם אחת היה מלך והיה לו בן יחיד, ורצה המלך למסור מלוכה לבנו בחייו. ועשה משתה גדול, ובוודאי בכל פעם שהמלך עושה משתה גדול הוא שמחה גדולה מאוד. בפרט עתה שמסר המלוכה לבנו בחייו, בוודאי היה שמחה גדולה מאוד. והיו שם כל השרי המלוכה וכל הדוכסים והשרים, והיו שמחים מאוד על המשתה. וגם המדינה היו נהנים מזה שמסר המלוכה לבנו בחייו, שהוא כבוד גדול למלך. והיה שם שמחה גדולה מאוד. והיו שם כל מיני שמחה, מקהלות זמר ומשחקי הצגות, וכיוצא מזה כל מיני שמחה, הכל היה שם על המשתה. וכשנעשו שמחים מאוד, כן, הם שמחו ושמחו ושמחו, ואז כשהם נעשו שמחים מאוד, עמד המלך ואמר לבנו, היות שאני חוזה בכוכבים, ואני רואה שאתה עתיד לרד מן המלוכה, וכן תראה שלא יהיה לך עצבות כשתרד מן המלוכה. רק תהיה בשמחה. וכשתהיה בשמחה, גם אני אהיה בשמחה. גם כשיהיה לך עצבות, אף על פי כן אני אהיה בשמחה. על שאין אתה מלך, כי אינך ראוי למלוכה, מאחר שאינך יכול להחזיק עצמך בשמחה כשאתה יורד מן המלוכה. אבל כשתהיה בשמחה, אז זה יהיה בשמחה יתרה מאוד. אוקיי, אז אני מקווה שהצלחתן להתרכז, למרות שאין את הטקסט מולכן. בעצם מה שיש כאן, אני אתמקד בכמה שורות ספציפיות, וכשתהיה בשמחה, גם אני אהיה בשמחה. גם כשיהיה לך עצבות, אז שאין אתה מלך, כי אינך ראוי למלוכה, מאחר שאינך יכול להחזיק עצמך בשמחה כשאתה יורד מן המלוכה, אבל כשתהיה בשמחה,
אז זה יהיה בשמחה יתרה מלוכה. בעצם, אומר רבי נחמן, יהיו רגעים אני תמיד אהיה בשמחה. הוא אומר לו, תקשיב, אתה תכף תהיה המלך, ותהיה לך המלוכה. ואני רוצה שתדע שלא יהיה לך עצבות כשתרד מן המלוכה, רק תהיה בשמחה. גם כשתרד מן המלוכה, תמיד תהיה בשמחה. וכשתהיה בשמחה גם אני אהיה בשמחה, וגם כשיהיה לך עצבות, למרות זאת אני אהיה בשמחה, מאחר, בגלל שאתה לא יכול להחזיק עצמך בשמחה כשאתה יורד מן המלוכה. כן? אני אהיה בשמחה על זה שאתה לא מלך, כן? כי אתה לא ראוי למלוכה, מאחר שאתה לא יכול להחזיק עצמך בשמחה. זאת אומרת, אומר רבי נחמן, תקשיב, גם כשאתה תהיה בעצבות, כשאתה תרד מן המלוכה, ואתה תחשוב שלא מגיע לך המלוכה, ואתה לא יכול להחזיק את עצמך בשמחה, אז למרות זאת אני אהיה בשמחה. אני רגע אחזור על זה. אומר רבי נחמן, כשאתה תרד מן המלוכה, אל תהיה בעצבות אף פעם, תמיד תהיה בשמחה. וגם כשאתה תהיה בעצבות אני אהיה בשמחה. הוא אומר, רבי נחמן מדגיש את זה, אתה תרד בעצבות כי אתה פשוט תרגיש שאתה לא ראוי למלוכה, ואתה לא תהיה בשמחה בגלל זה. למרות זאת אני אהיה בשמחה. כן, בעצם אומר לנו רבי נחמן, תקשיב, כאילו, גם כשיש לך את המקום הזה של הירידה, שאתה בעצבות, קודם כל תהיה בשמחה. אבל אם פתאום יש לך עצבות, ואתה מרגיש שאתה לא ראוי למנוחה, ואתה, מאחר שאתה לא יכול להחזיק עצמך בשמחה, כן, אומר רבי נחמן, כשאתה מרגיש עצמך, אתה לא ראוי למנוחה, זה בגלל שאתה לא בשמחה. כן, רבי נחמן אומר, אתה צריך להיות בשמחה כדי לקבל את האיזון הזה. שלא פתאום תהיה אפר ואפר וכל הדברים האלה, אתה חייב להיות בשמחה, כי זה מה שמחזיק אותך במלוכה. זאת אומרת, כדי שאני אהיה מלכה, כדי שכל אחת מכן תהיה מלכה בחייה, אנחנו צריכות את השמחה הזאת, והשמחה הזאת זה החיבור הזה. זה לא לרדת מהאיזון הזה של בשבילי נברא העולם ואנוכי עפר ואפר. כן, להיות במלכות, זה אומר לתקן עולם במלכות השם. זה אומר להישאר במלכה, כן, להישאר במקום הזה של בשבילי נברא העולם, וגם אני לא יודע, וגם אני לא מבין. ואני רוצה גם להקריא עוד משהו. שנייה. אני אשלח לכם את זה בוואטסאפ גם. רואים אותי? בסדר? רואים. רגע, וגם עכשיו רואים? כן. מעולה. אז זה פסקה של רבי נחמן, ויש לזה שיר, אני יכולה אחרי זה לשלוח לכם בקישור פה בזום את השיר. כשהאדם נופל ממדרגתו, ולפעמים נפילתו וירדתו גדולה מאוד, כי יש שנופל ממקומות ונופל לספקות והרהורים זרים ומגונים מאוד, ולבלבולים רבים, וליבו סחרחר,
אף על פי כן, גם שם יש תקווה גדולה, על ידי שיחפש ויבקש משם את השם יתברך, ויש שואל ומבקש איה מקום כבודו. ורגע, ועל ידי זה, תכף יש לזה המשך, אני אקריא לכם, ועל ידי זה בעצמו, שהוא מחפש ומתגעגע אחר כבודו, ושואל ומבקש איה, על ידי זה הוא עולה בתכלית העלייה, כי זוכה לבחינת איה, שהיא הקדושה העליונה מאוד. רגע, אני אשתף אתכם גם בזה. אז אוקיי, אני חושבת שזו פסקה מובנת. באמת המקום הזה של להתחבר לאיזון הזה של אנוכי עפר ואפר, ולשאול איה, זה המקום הזה של להבין שבשבילי נברא העולם ויש לי המון טוב וכולי וכולי, וגם לגשת ולשאול איה כשיש לנו את הניסיון. דוד המלך הוא גם דמות שמאוד מחוברים אליה בדורנו, וגם לדוד המלך יש חיים מאוד קשים ולא פשוטים, ובכל קושי הוא רואה נקודת אור. וחז"ל אומרים, כן, דוד המלך כותב, יש לו מזמור לדוד בברכו מפני אבשלום בנו. איך אתה יכול להגיד מזמור כשאתה אשכרה, הבן שלך רוצה להרוג אותך, ואתה נרדף אחריו? אז חז"ל אומרים שנקודת האור שדוד המלך ראה, זה כשאבשלום רצה להרוג אותו, אז הוא אמר, מזל שזה הבן שלי, כי אחרת הוא היה הורג אותי מיד. ובזכות זה שהוא הבן שלי, אז הוא שהה קצת מלהרוג אותי, ואז בזמן שהוא שהה וחיכה, בינתיים הרגו אותי. דוד לא רצה שיהרגו אותו, וזה עניין אחר. ובאמת דוד הוא גם דמות שמאוד מחוברים אליה בדור שלנו, והוא גם, עוד פעם, הוא גם חווה קשיים וחווה דברים מאוד קשים, ותמיד הסתכל על נקודת האור, ותמיד חי בחיים של אמונה. והוא דווקא זה שפיזז, כן, כשהוציאו את הארון, הוא זה שככה התחיל לרקוד וכולי, יש פה ממש, יש בו מאוד את העניין הזה של השמחה והניגון, כן, הוא כתב את מזמורי תהילים, זה מזמורים. וגם כמובן זה קשור לדור שלנו, כן, עקבא דמשיחא, משיח יצא מדוד המלך, פעם העברתי שיעור על זה, שדוד המלך בעצם צמח מתוך מקום שהוא היה, קודם כל רות, כן, שהגיעה ממקום של בכלל של מואב, שבכלל כאילו עניין של טומאה, ודוד המלך הגיע ממקום שהוא היה ילד דחוי בכלל, וכן, בסופו של דבר משיח בן דוד, משם מגיעה הגאולה. וזהו, אז בעצם התעסקנו קצת ודיברנו על איך מתחברים לעניין הזה לידיעה שהכל מדויק ואיך חיים את זה. ואני מאוד מקווה, ובעזרת השם שנזכה, וזה לא קלישאה שכל פעם מסיימים ככה שיעור, זה באמת נכון ואמיתי. אז בעזרת השם מברכת את כל אחת מאיתנו שנזכה. ואני מאוד מקווה שכל אחת מכאן יצא עם כוח לגמרי, כוח לכל דבר בחיים. אני חושבת, מזה לגמרי הייתה מטרתי בדיבורים כאן. וזהו, בשורות טובות. וואי, האמת תודה שהתחדש רבה. לי, כאילו חידש לי בקטע של אנוכי עפר ואפר, שכאילו תמיד אני כאילו מסתכלת על המשפט הזה ואני אומרת, טוב, כאילו זה בעצם סוג של ביטול עצמי כזה, אני כאילו סוג של שום דבר, וכאילו עכשיו שאני מבינה בזה שאנוכי עפר ואפר זה בעצם אני חלק מתהליך של העולם הזה, כאילו זה מה שאני הבנתי, שכאילו שאני חלק מהעולם הזה, בתהליכים שלו, בדברים שלו, כאילו, שאני נצרכת פה. ובשבילי לברוא העולם זה כאילו גם עוזר לי בתהליך וגם עוזר לי אישית, שזה ממש כאילו נקודה מעניינת, שלא חשבתי על זה לפני. וואי, מדהים. אז תודה. בשמחה רבה.
ווואי, תהיו בקשר, וזהו, חיים טובים, בעזרת השם לכל אחת מכן, ממש.